פאה זו היא פאה ישנה שנרכשה לפני 10 שנים בשנת תשס"ד. פאה זו הינה מדגם גרנד קסטם. כל הפאות המצויות כיום נראות כשיער טבעי יותר מפאה זו, ועשויות במכונות משוכללות וטכנולוגיות מתקדמות ביותר. חברי אגודת חניכי הישיבות הביאו פאה זו לפני מורן סרטוירו, הגאון אברהם קניבסקי שליטה, כדי לשמוע את דעתו האם פאה זו מותרת בלבישה או אסורה, וממנה נלמד לשאר פאות זמננו, שאינם כאמור נראות כשיער טבעי יותר מפאה זו. זה נוסח השאלה שהוצגה בכתב לפני רבינו. לכבוד הגאון אברהם קניבסקי שליטה, פאה זו הינה מדגם גרנד קסטם, האם היא מותרת בלבישה או אסורה? בברכה. חיים קניבסקי שליטה, פאה זו הינה מדגם גרנד קסטם, האם היא מותרת בלבישה או אסורה? בברכה. ללבוש את הפאה הזאת? מה הדין של זה? כזה שנראה ממש להראש, ממש אסור. החנויות מוכרים רק כאלו. אסור כאלו, בקיצור. הוא נראה כמו שהראש שלו אסור. רק עם הכתבים יד לפאה.